וואו, הייתה חוויה ממש משמעותית. אתה רואה את השינוי שהוא עובר, אז זה עושה לך טוב. אותי אישית זה ממלא ומספק. זה לא עבודה, זה גם נקודות זכות וגם משמעות. זה נתן לי אישית כלים לחיים ומשמעות. בהתחלה באמת היו לי התלבטויות, אבל הרגשתי שאני באמת נותן מעצמי, אני מפרה אותו, וכמובן הוא גם מפרה אותי בדרכים אחרות, ואני לקחתי מזה המון. החונכות יכולה לחשב לסטודנטים כמעורבות חברתית שהם מחויבים בה בתואר, או הם יכולים לקבל על זה מלגה, ככה שגם אפשר להרוויח על זה קצת כסף וגם לצאת עם הרגשה ממש טובה. להיות חונך זאת חוויה. כדאי.